אזרחי ישראל, בפעם האחרונה שנפגשנו הראיתי לכם את השקף הזה שהציג את ירידת התחלואה בישראל. היום לצערי אני חייב להראות לכם את השקף הבא שמראה עלייה תלולה בימים האחרונים. אני מזכיר לכם, זה עדיין מעט יחסית למקום שבו היינו, אבל זה בפירוש שינוי כיוון. זה מוקדם מדי לומר אם זה שינוי מגמה כללי, אבל לא מוקדם מדי לומר שיש התרופפות כללית במשמעת. אני חושב שכל אחד מכם רואה את זה. אני מודה, זה עובר על כולנו, גם עליי. צפיתי אמש בשידורי הטלוויזיה וראיתי ישראלים שמחים, שמחתי איתם. ראיתי ישראלים משתזפים בצפיפות בחוף הים, רוקדים צמודים זה לזה, ללא מסכות, ושמעתי אותם צועלים. הם אמרו, נגמר הקורונה, הקורונה מאחורינו. לצערי, זה לא נכון. יש לנו הצלחות גדולות, גדולות מאוד במאבק בקורונה, הצלחות בקנה מידה עולמי. אבל המגפה בפירוש לא מאחורינו. היא משתוללת בעולם והיא עדיין כאן בישראל, בינינו ובתוכנו. קיבינו את הלהבות הגדולות של המדורה בארץ, אבל נשארו גחלים לוחשות, וכל רוח קלה מפיחה בהם אש ונושאת את התבערה למקומות אחרים. אף אחד לא חסין מזה. כל עוד לא נמצא חיסון לנגיף, הוא יחזור ויתפשט אם לא נקפיד על כללי הזהירות. כולנו מצווים לחזור ולשמור על הכללים. כשאני אומר כולנו, זה כולל אותי, את חבריי השרים, את חברי הכנסת, וכולל אתכם, אזרחי ישראל היקרים. הכללים הם פשוטים. לשמור על מרחק של 2 מטר, לחבוש מסכות במרחב הציבורי, לשטוף ידיים ולשמור על כללי ההיגיינה. אם לא נעשה זאת, לא תהיה ברירה אלא לחזור להגבלות במשק ובמרחב הציבורי. אם כן נעשה זאת, נוכל להמשיך לפתוח את הכלכלה שלנו, להחזיר את מקומות העבודה, להחזיר את הצמיחה, להחזיר את התקווה. מעכשיו נעשה 3 דברים במקביל. נהדק את המשמעת שהתרופפה סביב כללי הקורונה, נעודד פעילות של עסקים שמכבדים משמעת זו, ונפעל נגד אלה שלא יקפידו על הכללים ובכך יסכנו את הבריאות של כולנו. צריך לזכור דבר אחד, הנגיף הוא קטלני מאוד. בהיעדר אמצעי הגנה הוא מתפשט בטור גיאומטרי והוא גובה קורבנות רבים בחיי אדם. מספר הנדבקים בעולם כבר חוצה את 6 מיליון. אני לא יודע אם שמתם לב, אבל אתמול היה שיא במספר הנדבקים החדשים בעולם ביום אחד. לצערי, הנגיף גם לא מתרשם ממזג האוויר, הוא לא מושפע בכלל מהאקלים. הוא מכה היום בעוצמה במדינות חמות כמו ברזיל, מקסיקו, הודו, פרו, ובאזורנו, באיראן, בטורקיה ובמצרים. הוא מכה גם במדינות קרות, בשוודיה, שמספר אזרחיה זהה לשלנו, ושוויתרה ביודעין על הטלת הגבלות בריאותיות. יש כאלה שהמליצו על דבר כזה בארץ. ובכן, יש היום בשוודיה 4,300 מתים מקורונה. בבלגיה, שאוכלוסייתה גם היא זהה לשלנו, ושנקטה אמצעי זהירות, אבל באיחור רב, יש היום קרוב ל-10,000 מתים. לשמחתנו, בישראל זה לא קרה, אבל אנחנו כואבים את מותם של 284 קורבנות הקורונה, אנחנו משתתפים ביגונם של משפחותיהם ויקיריהם. בישראל לא הגענו למספרים מביטים כמו במדינות אחרות, כי נקטנו צעדים יעילים ומהירים בזמן. אבל הצעדים האלה גם גבו מחיר כבד מכלכלת ישראל. לכן עם הורדת קצב ההדבקות, והגענו לקצב הדבקות של בודדים ביום, החלטנו לפתוח בהדרגה את המשק
ויחד איתו את מערכת החינוך. הרי זה הולך בד בבד. אני מזכיר לכם, כשהודענו על הסרת ההגבלות, אמרנו שהפתיחה הזאת תהיה ניסיונית, שהיא תושפע ממצב התחלואה. באחת מישיבות הממשלה, אני המשלתי זאת לניגון באקורדיון. פותחים אותו כשהתחלואה נמוכה, מקבצים אותו כשהתחלואה גבוהה. זוהי שגרת הקורונה. קבענו גם מדדי אזהרה, שלפיהם נתכנס לדון אם יש צורך לכווץ את האקורדיון בחזרה. זוהי בדיוק הערכת המצב שקיימתי היום עם חבריי השרים ועם הצוות המקצועי. אז ראשית, קבענו את הימים הקרובים כימי מבחן, לראות אם יש כאן שינוי מגמה, ואם יש כאן שינוי מגמה שמחייב שינוי מדיניות, כמו סגירת מוסדות החינוך. כרגע החלטנו לא לסגור את כלל בתי הספר, כי הנתונים לא מחייבים זאת, ואני מאוד מקווה שלא נידרש לשנות החלטה זו בהמשך. שנית, אנחנו נעדכן השבוע את התו הסגול של בתי העסק ונתאים אותו למציאות, לשגרת הקורונה. אנחנו כל הזמן בודקים את עצמנו, מתקנים, מדייקים. שלישית, הנחיתי את השר לביטחון פנים להגביר את הפיקוח והאכיפה של הכללים על ידי המשטרה. יש אכיפה מאוד מצומצמת בלשון המעטה. אנחנו נשנה את זה באמצעות המשטרה, וביקשתי גם ממשרד המשפטים לאפשר הפעלתם של פקחים עירוניים. חייבת להיות אכיפה. חמישית, נעודד אנשים להגיע לבדיקות ונעשה בדיקות יזומות במקומות שבהם פוטנציאל ההדבקה הוא גבוה. מה שאני מבקש מכם, אזרחי ישראל, זה להקפיד על העיקר. לא צריך להתפלפל, צריך פשוט לזכור את שלושת הכללים המרכזיים שלצערי הציבור שכח אותם. לשמור מרחק, ללבוש מסכות ולשמור על היגיינה. עד שלא יימצא החיסון, אנחנו צועדים במסע ארוך כשלצידנו פעורה תהום. התרחקנו ממנה בכמה צעדים חשובים, אבל בימים האחרונים, עם הזלזול בשמירה על הכללים, אנחנו שוב מתקרבים אליה, וזה חייב להיפסק. כל אחד מאיתנו צריך לדאוג שהוא לא ידבק בעצמו ושהוא לא ידביק אחרים. כולנו ערבים זה לזה. אם נפעל כך, אני בטוח שאנחנו יכולים לאושש את הכלכלה שלנו ולהחזיר את מקומות העבודה במהרה. הנה המסר שלי בתמצית. הקורונה משתוללת בעולם, היא לא פוסחת עלינו. אם לא נשמור על הכללים, היא תחזור ותכה בנו. צריך להדק את המשמעת כדי שנוכל במקביל לפתוח את הכלכלה. נשמור על הכללים, ובעזרת השם, הם ישמרו עלינו. שר האוצר יציג עכשיו את התוכנית שיביא מחר לממשלה לעידוד התעסוקה. אני מזכיר לכם שאמרתי לו כשהוא לקח את התפקיד, שיש לו שלוש משימות: מקומות עבודה, מקומות עבודה, מקומות עבודה. אחר כך כל השאר.